הנה יוסי, קיבל מנה מהפרדטור, אבטיח. אנחנו נחכה כמה דקות, עכשיו הוא לעוד להשתודע. לטעם, תגיד לי איך הטעם. נראה מה קורה לו, בכמה זמן זה ישפיע עליו. איך הטעם? טעם טוב. מה אתה חושב? צריך מתוק או... שתה, תרביץ, זה עם קריאטין, עם הכל. תכניס את הכל, יפה ו... איך בתור פרי-וורקאוט? טוב? טעם טעים? לא מר. לא. לא מר. טעים. אתה לא רגיל. מרגישים קצת את החריפות שלו. חכה, בוא נראה אותך גבר. רגע, איך אתה מרגיש? טוסיק נמלים, גב נמלים, הטרפזים שורפים מאוד, והפנים כמו עגבנייה. כמה זמן עבר? בין 7 ל-10 דקות. טוב, אני מאמין שלא, כן, ב10 ל-4 לקחת. עכשיו גם הבטן, המותניים. איך אתה מרגיש עכשיו כועס קצת? מרפקים עכשיו, מרפקים גם. כל הגוף, בקיצור די, הנה, כל הגוף. אתה כבר מוכן עכשיו להתאמן? אני יכול להביא לך את העצבים לפני אימון? כן, אבל לא. חזק או לא? בסדר, זה יעבור, אל תדאג. כן? הרגשה לא נעימה. חזק. בטח, לקחת מנה. הרגשה לא נעימה. זה מה שאנשים מחפשים, אתה מבין? אני עשיתי שתי גרסאות. תקשיב טוב, חזק. אתה מצלם אותי עדיין? תקשיב טוב, אם אני אכנס לאימון ככה, אני לא אלך ממנו. חזק? מפריע לי מאוד. חזק. הנה, עכשיו נשאל את יוסי. יוסי! אתה רואה? פירק אותו. איך אתה? אתה במצב נורמלי. אני איזה מצב נורמלי? כולי שריפת פה, אני מגרד את עצמי, אני מרגיש פה קוף כל רגע, מגרד פה ו... אבל תן לך עניין, אתה עצבני? אני עצבני באימון אש. כן? הידיים? כן. חזק, אה? מה, גם הגב אדום? קצת, בסדר, אתה צריך להתאמן, אין מה לעשות. אתה לא מוציא את זה בגלל זה. קח, צלם את זה, שותה יפה מזה. תראה זה אדום. טוב? אתה יכול? מטורף. יותר חזק מהגת? וואי. מה זה? לא רואה, זה לא קשור. זה לא בליגה. קולגרי. אתה ניסו. דוד שימת מזה. רגע, הנה, הוא חזר בדברים שהוא אמר. מה? גרב רציני מכות. כן? מכות, אחי. יאו, עדי. רואים עליך שאתה עני תחת. זה מסוכנות. מסוגל עכשיו להתאמן חזק? זה קצת, בהתחלה קצת מהיר אותך, ואז אתה כולך. כן, עכשיו הגב הרוחבי. כן? רוב הגוף. קצת, אבל זה יורד, זה ירד לך. זה רק יעורר אותך עכשיו. הוא יראיין. פרסי. איך אחרי הפרדטור חזק? וואו, אני כולי להבות. פרדטור מרידים, אחי. יאו, עדיפות. טירוף. תשבע לך, אני... רגע, מה שנמרוד הביא לך הגרסה החלשה? סתם. הבאת לו, הנה, הגרסה פה. לא, זה לא... רגע, איזה מהם הבאת לו? חזק. מפה? מזאת שפה? לבן. טעים הטעם? איך הטעם? איזה טעם? אבטיח. לא, אבטיח. הוא לא ראה את הצבע. לא, הבאת לו דובדבן חריף? לא ראיתי את הזה. הנה הם פה. הביא לך את הדובדבן, אוי ואבוי. אתה רוצה להרוג אותו? זה לא מצונזר. יאו! ואיזה מתחיל להזר בקרקף. וואי, בלי מה שקטע מזיע.